סיפור אחר זה שבעיקר התפקיד בסיור היינו עם ג'יפ וכל המסביב למחסום תמיד היו מנסים לפרוץ, כל הזמן הצבא היה סוגר טלטליות ואחרי כמה ימים היו חותכים אותם, עושים פרצות בכל מיני מקומות. היה מקום שנקרא מחצבה, קסרה, שבגלל שזה חצוב שם, זה מקום שלא רואים כל כך מסביב, אז זה היה ידוע מאוד לעבור. אפילו החייל במחסום, לפעמים שלמישהו לא היה אומר לזה, הוא אמר לו, רוח מיני קסרה, תעבור משם. והסיור היה מגיע לשם מדי פעם ותופס אנשים שעוברים. ופעם אז אני, הפלוגה שלי, היינו תמיד חבר'ה יותר רגועים, לא, לפחות לא מרביצים פנים אל פנים. היינו שם עם גדוד שהייתה די אווירה של אלימות, די אווירה של לתת מכות לאנשים שעוברים בלי אישור, שתופסים אותם. יצאנו פעם עם אחד המאקים לסיור הזה, אז הוא היה מפקד הסיור, היה נהג, איזה מילואימניק, ואני וחבר שלי מהפלחיק. המפקד היה מהפלוגה של הגדוד. הוא היה ידוע כאלים, והייתי עד רק פעם אחת לזה בסיור הזה. תפסנו מישהו עובר את הגדר איפשהו, פשוט ישר עצרנו את הג'יפ והוא תפס אותו. והתחיל, למה אתה עובר? תוך כדי נותן לו כמה אגרופים וזה. אני, חבר שלי, די עצרנו את זה ככה. יכול להיות שזה יכול להמשיך יותר. אז הוא פשוט העיף אותו חזרה. אני לא זוכר בדיוק, אבל זה נגמר די מהר. כמה אגרופים או סתירות ו... חזרנו לג'יפ, הערנו אחרי זה למפקד הזה, אבל הוא לא התרשם מאיתנו ולא לקח לתשומת ליבו.